שלא השארתי טיפת חום בלב שלי. כן, כן, זה השיר דיזנגוף שכתב והלחין פז ברל. שנסון ישראלי, שיר חדש שיצא אתמול, הוא כבר מהאזנה ראשונה, נשבטי בקסמו של, גם של השיר וגם של הזמר פז ברל, שזהו הסינגל השלישי שהוא מוציא לקראת אלבום בחורה. איתי על קו הטלפון, נמצא פז. שלום פז. שלום, מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך? מצוין, מתרגש מאוד. הכל בסדר. שיר יצא אתמול. נכון, שיר ממש ממש טרי, ואני חייב לציין שהוא שיר מדהים, זאת אומרת, אנחנו נשמע עומד גם את השיר הראשון שהוצאת לפני כמה חודשים, רק עוד דקה, מתוך כן. אלבום שממש אמור לצאת מתי בעצם? עוד אין תאריך מדויק, אבל הוא ממש כמעט מוכן. כמעט מוכן. כן, נאמר גם שזכית בפרס אקום לפני כמה חודשים. בעצם להפקה של האלבום. נכון, כך קיבלתי מענק, כן, בעצם להפקת האלבום. כן, שזה כבר נותן לך איזשהו פוש מאוד מאוד רציני, שבעצם בזכות המלגה, אני מתאר לעצמי, יצא האלבום גם, כן. כן, זה מאוד נחמד ומעודד, כן. ספר על עצמך, אתה לא רק זמר, אתה גם בעצם שחקן, אתה מדבב. נכון, אני משחק בכל מיני הצגות. כן. עשיתי הרבה הצגות ילדים ככה שהיו מסחריות בחנוכה וכאלה, בבימוי של צדי צרפתי, של גאווה צייד וכל מיני כאלה. Okay. ועכשיו אני משחק במחזמר שנקרא טרסק, בבימוי של רוני ניניו, במוזיקה oh. של קובי אושרת. וואו. Wow. שהוצג בחג המחזמר. זה בעצם מחזמר חדש, מוצג במסגרת, כן, בבת ים, במסגרת המחזמר של אורי פסטר, כן. נכון, נכון. ומדבב, כן, יצא לי לדבב דווקא כמה דברים גדולים, שזה היה גם ממש מרגש. מה למשל? ברמוח בדרדסים, זה אני. אז תן לנו איזה ברמוח קטן. אבל ברכוח, לאן אתה חושב שאתה הולך? משהו כזה. אז בעצם אתה איש רב פעלים, ועכשיו... כן, אבל המוזיקה זה קודם כל, זה כבר מילדות כמובן שאני שר, וככה מהתיכון התחלתי לכתוב ולהלחין, ולמדתי ברימון, ובהמשך התגלגלתי למשחק שאני נהנה מזה ואני מתפרנס מזה, אבל האהבה האמיתית זה המוזיקה. השמה שלי, כן, האש שלי זה האלבום הזה והשירים והמוזיקה, ויש לי עוד הרבה תוכניות להמשך. בצדק. עכשיו בוא נדבר על השיר שיצא אתמול, דיזנגוף, שזה בעצם שיר מאוד לא שגרתי, זאת אומרת גם הוא שנסון מבחינת המהות שלו, יש את האקורדיון כן. ברקע ויש נכון, את זה ה... היה הרפרנס, כן. כן. וגם המילים עצמן, זה, יש פה איזשהו געגוע לילדות ואיזשהו כעס על עצמך שלא השארת טיפת חום בלב לילדות. נכון. אז נכון, תספר קצת על הספר, על השיר. אני כתבתי אותו כשגרתי בדיזינגוף. כן. גרתי בדיזינגוף בגיל 20 ומשהו, כמה שנים, ותקופה כזאת מבולגנת ומתסבכת, כל מיני ענייני אהבה, עניינים של שאיפות, חלומות, לחץ, מה עושים, במה עובדים, מה לומדים. ורציתי לשנייה לחזור להיות ילד, כאילו לחזור למקום הפשוט הזה שאין דאגות ואין מחשבות ואתה פשוט ילד ואתה בנוף ילדות כזה, שהאמת שבמקרה הזה זה כל מה שמתואר בשיר זה בעצם על נעריה, כי לא גדלתי שם אבל המשפחה של אמא שלי משם, וזה ככה שם, שם כל החיים הנוסטלגיים נמצאים, כן, כל כן. מיני חגים וכאלה, אז מזה היה השראה. וכן, בוא נדבר גם על יש לך בעצם מופע חגיגי בעוד 3 חודשים כמעט. נכון, עוד אין תאריך סופי, אבל אוקיי. כן, זה יהיה במאי בבית היוצר. שאז גם האלבום בעצם יושק או ש... לא, עדיין לא. אוקיי. אני עדיין לא רוצה להשיק את האלבום. יש עוד איזה כמה סינגלים בדרך. כן. אבל יהיה מעניין, יהיה גם אורח, אורחת שכרגע
בגדר סוד. אוקיי. כן, אבל... יהיה מעניין, אתה אומר. כן. עכשיו... ניפלתי בתמונה. בתמונה. לפני חודש. כן, ואירחתי גם את דניאל יפה. אה, יפה. אם אתה מכיר. בוודאי. כן. ונאמר גם שבאמת ההשפעות שלך הן לאו דווקא שנסונים, אלא באמת יש השפעות רבות. למשל, רק עוד דקה, אני הרגשתי שזה מושפע מג'ניס ג'ופלין באיזשהו מקום. נכון, רק עוד דקה הוא ככה יותר סול, R&B, כן. בלוז. זה באמת יצא שכל שיר הוא, יש לו ככה עולם משלו, עולם מוזיקלי משלו, אבל אני מאמין שכן יש קו שמחבר את כולם ביחד. כן. פשוט אוהב... המון המון סגנונות ומושפע מהמון דברים. וסול זה חלק מזה. גם בשירים שבהמשך שהם ככה יותר קצביים, זה יהיה נוכח מאוד. כן, ונאמר שבאמת על ההפקה והעיבוד המוזיקלי עומד רמי... כן, רמי עוסר ועשר. מלול המרש כמובן. פשוט, כן, גאון מוזיקלי. ואני פשוט... היה לי אינטואיציה והתחלתי את התהליך ואמרתי, זהו, אני רוצה שהוא יעשה לי את כל האלבום. והוא היה לנו קשה בהתחלה, כי ניסינו למצוא מה, איך זה ינוגן, איזה כלים, איזה דברים, ובסוף הגענו ככה למה שיצא, שזה הכל כלים חיים. ממש תזמורת שלמה שמנגנת בכל השירים, זה כלי נשיפה, רביעת כלי קשת. כמו פעם. לי זה מאוד חשוב, כן. זה מרגיש לי יותר אותנטי, יותר חם. יותר אותנטי זה ממש כמו הפקות של פעם, של לפני שהעולם כן. האלקטרוני נכנס לחיינו. כן, לא שאני לא אוהב אלקטרוני, אבל באלבום הזה ככה... התחשק לך יותר ללכת על האותנטי. כן, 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 שזה יהיה משהו אמיתי וחם כזה. מצוין, אז אנחנו נשמע עכשיו את רק עוד דקה, ושיהיה לך המון המון בהצלחה, ואנחנו מחכים לשמוע על האלבום. תודה רבה על הרעיון. בשמחה, בשמחה. שמעת בחורה זו הייתה. נכון, אז זה בכלל, או לעונג. אז הנה, רק עוד דקה, פז פרל, תודה רבה, והמון המון בהצלחה. תודה רבה. להתראות. רק עוד דקה, רק עוד שנה, הלוואי והזמן יקפה.